שלום לכל צופי ערוץ ענפים, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של אמונה בעסקים. לצידי נמצא כאן המנטור לאמונה בעסקים, שייתן לנו טיפים לפרנסה ברווח, להצלחה בעסקים, להצלחה בכל מעשה ידינו. רפאל יונייב, ערב טוב לך. ערב טוב מבורך, מה נשמע, מה שלומכם? היום אנחנו הולכים לדבר איך בן אדם צריך וחיוני לו לשווק את עצמו ברמה המקצועית ביותר, כדי שהלקוח ישלם לו את מה שמגיע לו, ולא יתווכח איתו על המחיר. יש דבר כזה. יש דבר כזה שמה? שהלקוח לא יתווכח איתך על המחיר וישלם לך בכיף. אבל אתה מדבר פה עכשיו רק על... אני מדבר בארץ, על ארץ ישראל אני מדבר. בישראל, במדינות אחרות, אפילו מה שאתה יודע, אין דברים כאלה? כמעט ולא. זה מנטליות שונה. זה מנטליות שונה. המנטליות שלנו היא להתווכח. נכון, לימדו אותנו, הורים, תגיד לו, וזה, בעיקר מעדות מסוימות. זה בסדר, אנחנו עברנו כאן, איך שאומרים... סצנה וסצנה. עברנו חיים פה לא קלים, זה לא כמו מדינות אחרות, אז יש פה תרבות מסוימת, אבל אנחנו לא רוצים להישאר שם, אנחנו התקדמנו, וכדאי שגם נתקדם בתרבות שלנו. אז אתה מציע בעצם שנהיה אמריקאים או בריטים. אני מציע שאנחנו יהודים, קשרים, שפועלים על פי האמונה, והיום אנחנו נשמע איך אני יכול בעצם לדרוש את מה שמגיע לי ולקבל את זה. האם זה מדבר גם על בוסים בעבודה, כמו העלאות שכר למיניהם, כמו דברים שאתה רוצה, או רק ללקוח וקונה ומישהו כזה, אתה יודע, רוכש, עסקי? מדבר על כולם, גם על שכיר וגם על עצמאים, מדבר על כולם. בוא רגע נבין את הבעיות שיש בין הלקוח לבין המוכר את השירות. אוקיי? איזה בעיות יש? איזה בעיות יש? ולמה מתחילים להתווכח על המחיר, ולמה אני לא מקבל את השכר המגיע לי? שלוש נקודות עיקריים שסיכמתי אותם. אחד, ברגע שלא מבינים נכון את הלקוח, הלקוח בא ואומר, לא הבינו אותי טוב. זאת אומרת, אני באתי למקום, אני מצפה שיבינו אותי, יתנו לי את מה שמגיע לי, הוא רואה שלא מבינים אותו טוב, ומתחילים שם להתחרבש, ועד שמגיעים, ועד שמצחרים לספק אותו, זה לוקח זמן. הוא מרגיש ששם זה לא מקצועי. זה נקודה אחת, לכן לקוח מרשה לעצמו להתווכח. למה? אני ראיתי במודעה א' ב' ג', אני ציפיתי לקבל א' ב' ג', פתאום אני רואה שלא מבינים אותי פה. זאת אומרת, לקח להם זמן להבין אותי לקלוט, לא מגיע להם את מה שמגיע להם. נקודה שנייה, השירות שרציתי בעצם אורך זמן. אנשים רוצים מהיר, טיק, טק. מה ביקשתי? קיבלתי. אנחנו דור של כף תורים, אני רוצה לקבל את הכל בצורה מהירה. ברגע שאני רואה שדבר לוקח זמן, לא מגיע להם. למה לקח להם זמן להביא לי את מה שאני צריך? אוקיי? נקודה שלישית, שאני לא מתרשם שהמקום הזה שווה את הכסף שאני צריך לשלם לו. הבנתי, כן. לצורך העניין, אתה בא, אתה קונה חליפה, דורש עליה 1,500 שקל. אתה רואה, הבד, לא 100% צמר, לא זה, לא זה. המוצר, לא דווקא המקום. המוצר, או שחנות מאוד מאוד פשוטה, חנות שכאילו, על מה הם מבקשים כסף? כן, נכון. לא יושבים באיזה מקום מיוקרתי, הם לא מעוצבים בצורה נכונה, כן. אז שתבינו שלקוח בא ומתווכח, הווה אומר, זה לא דווקא מגיע ממקום של שגידלו אותו בבית להתווכח על כסף. הוא לא מעריך בעיניו שזה שווה. נכון. אני צריך לגרום לו שזה שווה. לכן, אם אנחנו נתקן שלושה דברים הללו, אני אקבל בלי בעיה. אחד, אני אומר את זה לכולם. במה שאתם רוצים להתעסק, לכו ללמוד את המקצוע הזה. אוקיי? לא, אבא שלי היה, שמעתי, דרך החיים לימדו אותי, זה מצוין, הניסיון שקיבלת, זה תוספת, זה בונוס. ללמוד בצורה פורמלית, או אתה יכול גם... לא, מכללות זה מצוין. לא, אני מדבר איתך, נגיד, אני באתי מתחום התקשורת, הרדיו הזה, זה למדתי בצורה פורמלית במכללה. העניין הוא שאחרי זה עברתי לתחום העריכת הסרטונים, בעיקר הניהול מדיה, הרשתות וכו' של הרבנים, ואני לא למדתי את זה בצורה הזה, באתי עם ניסיון התקשורתי כמובן, יש לי כאילו את כל הכישורים לעריכות תוכן, כאילו מלל, אבל וידאו, וזה למדתי מאנשים מזה, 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 מסרטונים, והצלחתי. האם הייתי צריך ללכת ללמוד את זה בצורה, כי אתה אומר פה ללמוד, אז... אתה בעצמך מרגיש שמה שלמדת במכללה בצורה יותר מסודרת, אז היו שם אנשים, המורים, כמובן, עם יותר ניסיון, לא יפתחו מכללה למקום שלמורים אין שם ניסיון. בהחלט. אז זה בא יותר מקצועי. ברגע שאתה גם השקעת כסף על הדבר, אתה יותר תשמור ותאריך את זה. זה אחרת. אני לא עכשיו נכנס לדקות איפה ללמוד וכמה ללמוד. זאת אומרת, תלמד את מה שאתה רוצה להעביר. אל תגיד, יאללה, יקנו בכל מחיר. לא. אבל יש כאלה באמת מאבא לבן. אבל יש כאלה מאבא לבן. נגיד, אני מדבר איתך על מקצועות יותר שחורים, בוא נקרא. גם אני קיבלתי מאבא לבן, אבל הלכתי ולמדתי. אבל לא, נגיד, אני מדבר איתך על מקצוע שחור, נגיד אינסטלטור.
פחח, לא יודע, כל מיני דברים כאלה שאתה יודע, לא, מאבא שלו לקח אותו מגיל קטן, אני מכיר כאלה מהשכונה, מהמקומות מסוימים, ואתה כאילו לא, הוא למד את זה עם הזמן, זה צריך ללכת עכשיו ללמוד, להתמקצע בצורה פורמלית. אנחנו מדברים בכלליות, אנחנו מדברים בגדול, גם אנשים שלמדו תחומים, הם צריכים ללכת תמיד ולהתמקצע בהם. להתמקצע בהם. רופא למד 7-10 שנים, תמיד הולך לקורסים. נכון. תמיד. אז אם כבר הזכרת אינסטלציה, אתה חושב שבזה אין חידושים? ודאי. יפה. עכשיו, ברגע שאני פוגש את אותו בעל מקצוע, והוא למד, וכל מילה שלו, אני יודע, אתה רואה שבוא נה, יושב מולי בן אדם, שווה לי לשלם. זה כמו שאתה עכשיו תבוא לרופא, שהוא בכיר, שהוא מנתח 30 שנה בעולם, מבקש סכום, שווה, לעומת אחד שסיים אתמול. כן. יש ערך, לכן אני אומר, תלמדו, תכבדו את עצמכם, יעריכו אתכם בחזרה. ואז מה, נגיד, כמו שאתה אומר, נגיד, אתה בא, מראה לו, תשמע, למדתי, כאילו... לא, הם מרגישים את זה, מרגישים את זה עליך, בדיבור שלך, בהתנהגות שלך, בדיבור שלך, מרגישים שזה מקצוע, אנשים נכון. רוצים אנשי מקצוע. נכון. עכשיו, דבר נוסף מאוד מאוד, עכשיו, זה דרך אגב, מה שאנחנו נגענו בנקודה הראשונה, למה אנשים לא משלמים לך, הם מרגישים שלא מבינים אותם. ברגע שאתה תלמד, אתה תלמד איך לפתור בעיות. שתבין, בשיווק, הנוסחה הכי מוצלחת היא לפתור בעיות. אתה צריך לגעת בנקודות של אנשים שמפריע להם. מה הבעיה שלו? לשמוע, מה הבעיה שלו? כל אחד הבעיה. ואתה פתר את הבעיה. עד כדי כך בן אדם בא לקנות קפה. אוקיי? אל תמכור, שלום, אני רוצה לקנות קפה. יש לי זה, יש לי זה. היום מלמדים, שב, מתי אתה שותה את הקפה שלך? איך אתה שותה אותו? עם חלב, בלי חלב, חזק, לא חזק. לפי זה אני שמעתי, לפי זה אני אתן לו את המכונה. תלוי איפה אתה קונה, אם תקנה במחסני חשמל. אגיד לך, יש לי זה, יש לי זה, יש לי זה. תלוי מי יצא לך גם. אני הייתי לא מזמן. אבל אם אתה הולך לנספרסו ברמת אבי, לא יודע איפה יש להם שם בסרונה, אז אתה תקבל את זה כמו שאמרת. אני הייתי מעורה לא מזמן, הסתכלתי מהצד, בשיחת מכירה. בא לקוחה שלו, אני צריכה זה וזה. או, התחיל מיד למכור, טה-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 טה. פתאום, לא, לא, אני בכלל התכוונתי, אחרי חצי שעה שהוא מדבר, אני התכוונתי, הוא סתם בזבז אנרגיה ואוויר, הוא דיבר חצי שעה על משהו אחר. לצורך העניין, מגיע הלקוח, מחפש דירה. מה המתווך אמור לעשות? לשמוע. אבל אם אני מיד אציע לו, תשמע, יש לי פה, יש לי פה, בוא, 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 תראה. הוא מדבר, המתווך חצי שעה. נלחץ אותו מתווך. יש לי פה, יש לי פה, כאילו תיקח מה שיש לי, כל הבררה, לא? לא משנה, אבל הלקוח הגיע עם תקציב של 2 מיליון. אתה מדבר איתו על דברים של 4-5 מיליון. או אפילו אתה מביא לו. אני צריך לשמוע את הבעיה. אני צריך לפתור את הבעיה. בדיוק. אז לכן, הדבר השני, זה בעצם לשמוע מה הבן אדם השני. יותר נכון להאזין, לבדוק בדיוק, נכון? ולדעת לנגוע לו בנקודות לפתור בעיות. תמיד צריך לפתור בעיות. דבר, נקודה שלישית שמות... רגע, אז בוא נסכם, בעצם איש מקצוע זה בעצם פותר בעיות. כל אחד במקצוע שלו, היום גם אגב, שמתי לב... אני באתי לגנות חליפה לא מזמן. כן. מקום שאני קבוע קונה שם. מה השאלה הראשונה? לאיזה מטרה? אוקיי. אוקיי? עכשיו, אמרתי לאירוע אישי שלי. אם לא הייתי אומר את זה... אגב, נזכיר מזל טוב להולדת הבן. תודה רבה. אוריאל, שיגדל לתורה חופה ומעשים טובים. אמן, שכחנו אמן. להגיד מזל טוב פה. תודה רבה. אבל אם לא היו שואלים אותי, היו מראים לי כל מיני חליפות. לא קשור. נכון. אבל מיד קלו לי למטרה, בום, אתה רוצה לאירוע הזה. הרגשתי מקצועיות, שמבינים אותי, פתרו לי את הבעיות. לא בזבזתי זמן, הייתי צ'יק צ'ק. כמה זה חשוב. דבר שלישי ואחרון, שזה הנקודה, תכבדו את עצמכם. מה זה אומר? ברגע שאני מגיע אליך, כבעל מקצוע, אני רואה שאתה השקעת בעצמך, בלבוש, במראה, במשרד שלך, בנירות שלך. אתה השקעת בעצמך. אתה שמת על זה כסף, אני מבין לאן הכסף שלי, זאת אומרת, יש לו ערך. זאת אומרת, זה לא, בואו נלך נגיד דוגמה. עכשיו לצורך העניין, באתי לזה יועץ, היועץ הזה לוקח לייעוץ 1,000 שקל. 1,000 שקל מאוד עיכב לי, אם זה הולך ישירות לכיס של הבן אדם, והוא לא השקיע מעבר לזה. אבל אם אני לצורך העניין אומר, בוא נע, הוא עושה משרד, בטח הוא משלם ארנונה, בטח זה, הוא השקיע, מה נשאר לו? אולי 100-200 שקל? מה זה נותן לי? בטח, שווה הכסף. שווה, למה? כי מה נשאר לו? תראה כמה יש פה אופרציה מסביב בשביל הדבר הזה. לצורך העניין. אגב, היה לי איזה חבר, אני צריך לספר לך את זה. יש לי איזה חבר שהוא עכשיו למד מנטורינג וייעוץ וכו'. הלכתי אליו לכמה מפגשים, לדעת עם עצמי כל מיני דברים. והוא אין לו עדיין משרד.
הוא לקח אותי, הוא גר באדר גנים בפתח תקווה, לקח אותי לגינה פה וישב איתי מחבא, הכל מצוין, אין לו משרד עדיין, לקח אותי פה, לקח אותי שם, אפילו בבית כנסת ישבנו שם, בהתאם שילמתי לו, אחי, פחות מחצי מחיר ממה שמשלמים, זה מה שהוא ביקש, הוא ביקש, שמה, זה סכום שאתה תצחק, אחי, גם הוא, הוא כאילו לא מת, אמרתי, בוא ניתן לו שיהיה המאמן שלי, עזר לי בכמה דברים, אבל בהתאם כן, הוא קיבל את הכסף, ואמר לי, כן, אם היה לי משרד, הייתי לוקח כפול 5-4 והלכתי והתעניינתי. טייס. טייס, טייס. רצו ממני 2,500 שקל על הפגישת ייעוץ של 45 דקות, בכלל לשמוע וואו, ממנו. וואו, וואו, וואו. אמרתי לטלפון, כאילו, 2,500 שקל, 45 דקות ייעוץ? לא הסתדר לי בראש. באתי למשרדים שלהם. נו. ישבו איתי 7 אנשים. לראות התאמה, לדבר איתי. 7 אנשים מקדישים לך מהזמן, מיד, מה אתה אומר? שווה את 2,500. הבנתי לאן זה הולך. אוקיי, זה בסדר, זה מובן. ומה קרה עם זה? אבל אם יושבתי איזה יועץ, בוא נקבע בקפטריה למטה. אני אתן לך 250. תגיד רגע, אבל מה קרה עם הטייסות? מה קרה עם הטיסות? איפה אתה היום? לא, לא. טייס רציני, מי שרוצה, זה בארצות הברית צריך ללמוד. דווקא בארץ שמעתי, יש פה גם קורסים היום. אם אתה רוצה להיכנס לאלעל, כל המקומות האלה ולהיות טייס, אין לך זכר. לא, אני מדבר על טייסים כאלה, אתה יודע, 200,000 שקל מסיימים קורס פה בארץ כמה שנים. קורס של מה? להיות... טיסה של בשמי ה... לא יודע, לא, גם לחול. להיות טייס במטוס מסחרי נורמלי, זה רק מי שעבר דרך חיל האוויר. או שבעצם... לא, אבל יש טייסים קטנים כאלה של טיסות בשמי הארץ, וזה זה לומדים פה. יש בנות כאלה, בנות 23-4 היום נוסעות. זה עשיתי, אבל זה לא מה... עשית את זה? אתה טייס, רפי? לא ידעתי שאתה טייס גם. שמואל. אוקיי. מקווה שסיכמנו את הדברים. הבהרת את הנקודה, כמו שאומרים. הבהרנו את הנקודות. תכבדו את עצמכם, תפתרו בעיות ותהיו מקצוענים. אנשים יעריכו את זה. תהיו מקצוענים, תכבדו את עצמכם, תפתרו בעיות ואנשים יעריכו את זה וישלמו לכם כמו שצריך. אנחנו נודה כאן בשלב זה לרפאל יונייב על התוכנית המדהימה הזאת, כמו כל תוכנית ותוכנית שהוא מביא לנו כאן את אמונה בעסקים. אנחנו נודה לעידו יצחק מאחורי המצלמה על הקונטרול, למשה נחמן היקר מנהל ערוץ ענפים. תודה רבה לכם שאתם צופים בנו באדיקות מדי שבוע ורושמים וכותבים תגובות ומעריכים, אנחנו מעריכים זאת מאוד, שתפו, תפיצו, יהי השם עמכם, תודה רבה ובשורות טובות. אמן.